יהושע, נסעתי איתם לפר גני יהושע. הלכתי בשעה 6 בערב, 7, היינו שם, עשיתי להם על האש, אכלו הילדים, שמחו, שיחקו כדורגל, שיחקו זה, ראו תנים עוברים שם, שועלים הלכו בו, ברוך השם. מה אני אומר לכם? אתם לא מבינים כמה שמחה הייתה לי בקטע הזה. אני הזדעזעתי מהמראה, ואני שמחתי על מתנה שהשם נתן לי. אתם יודעים, סתם אני יושב שם, הילדים משחקים כדורגל, ישבתי שם, ככה, אני בנוחי, פתאום אני אומר, אני הולך לברזייה, אני אביא קצת מים, אני אכבה את הגחלים שם. מישהו שם, יש שם, אתם יודעים, פחים כאלה ששופכים את הגחלים של המנגל. אני אשאיר פה גחלים ככה, יבוא איזה ילד ידליק, יכול לדלק את כל העולם פה, אני אלך. מצווה גוררת מצווה. אתה עושה טוב, תקבל לא טוב. תראו, הלכתי לברזייה. מי שמכיר את הברזייה שיש שם, דרך אגב, אני כאן גם רוצה להעיר את תשומת הלב של האנשים פה. בזמן האחרון יש אסונות נוראים בגלל חוסר שימת לב. והאסונות קורים הרבה פעמים, לא שזה גזירה משמיים, מלאך המוות מקטרק בשעת סכנה. אתה לא שמרת, אתה לא נזהרת. אתה מזלזל. רבותיי, יש שם ברזייה. אתם יודעים שם ברזייה עם איזה 6 ברזים, 8 ברזים, כיור עמוק, כזה עומק. מנרושתה, מברזל. רבותיי, הקירור סתום, כולו מלא מים עד למעלה. חושך ענן וערפל, אני רואה ילדה בת 7, 8, בגובה של הברז אולי. אולי הגיעה לקירור. מחזיקה ביד של התינוק בן שנה וקצת. היא באה לשטוף לו ידיים ופנים. אם אני לא שמה, הוא נופל לתוך הקירור הזה ומת. אין סיכוי בעולם שהיא מוציאה אותו, הוא יורד למטה. היא לא מגיעה בעצמה לקירור, איך היא תוציא אותו? אין אף אחד לידה, נפש חיה. איך שאני רואה, תראה לה, זוזי! תני לי את הילד, זוזי, תני לי שטוף לו ידיים בפנים, בחיים שלך אל תעשי את זה. שטפתי לידיים בפנים, אמרתי לה, קחי אותו ותלכי מפה מהר. אני אומר לכם, הנשמה שלי נקרעה מפחד, ואמרתי, ריבונו של עולם, אם לא הייתי בא לכאן עכשיו, לכבות את הגחלים האלה, מה היה קורה עם התינוק הזה? קצת שימת לב, לא יותר מדי. קצת. אפשר להציל את כל העולם כולו. קצת לשים עין על האחר, קצת שאכפת לך.